שמי ספה אבו רביה, אני חברת סגל במרכז מנדל למנהיגות בנגב, חוקרת את ההיסטוריה של האוכלוסייה הערבית הבדואית בנגב. למדתי גם בבתי ספר ערביים וגם בבתי ספר יהודיים. המעבר לבית ספר יהודי בעיקר ניכר בחוסר הנראות שלי ושל בני עמי כפלסטינית בתוך ספרי ההיסטוריה, שהפריע גם לי וגם לחבריי היהודיים שלא הבינו מאיפה הגעתי. זו הייתה המוטיבציה שבערה בי והובילה אותי לשאול שאלות, להרהר על המציאות שבה אני חיה ולשאול למה אני לא קיימת, למה אני לא כתובה, למה אני לא מתועדת בתוך ספרי ההיסטוריה. את הדוקטורט הקדשתי גם לתיעוד וחקר ההיסטוריה הערבית הבדואית בנגב מנקודת מבט מגדרית. ראיינתי נשים בדואיות, בנות דור 48 ובנותיהן. זה היה מרתק למדי. בהתחלה אנשים בעצמן התנגדו לספר היסטוריה. הן לא תופסות את עצמן תודעתית כמספרות היסטוריה, כבעלות היכולת ובעיקר הלגיטימציה החברתית לעשות את זה. נוכחתי לראות עד כמה הן מספרות היסטוריה בצורה עשירה ועוצמתית. לשמחתי השנה התקבלתי או זכיתי במלגת פולברייט, ואני נוסעת עוד חודש לאוניברסיטת הרווארד בקיימברידג'. אני חוקרת סכסוך שנים, אז אני רוצה, אבל תמיד אני נתפסת פה בישראל, או תמיד מנסים לדחוק אותי לפינה של העמדה האישית והפוליטית שלי. אני רוצה ללכת לשם להיות רק חוקרת. וכמובן לחוות חוויה אישית, כי בכל זאת זה קיימברידג', זה מקום מקסים, עם המשפחה שלי. אני צריכה את ההפסקה הזו, אולי לנוח קצת מהסכסוך, אם יש כזה דבר, כי אני בכל זאת גם חוקרת סכסוך ואני גם פלסטינית מישראל, שזה מורכב בפני עצמו, גם שם, מתייגים גם שם. אני רוצה לנסות להשתחרר מהתיוגים שיש עליי פה, שאני גם הפנמתי אותם ופועלת מתוכם, ולנסות גם להתבונן על עצמי בצורה אחרת.